בגיל 15 התחלתי לאבד את הדרך שלי, צברתי תיקים פליליים, מצאתי את עצמי במקומות שלא הייתי אמור להיות בהם. הסתובבתי עם האנשים הלא נכונים, עשיתי קצת בעיות. צברתי 24 תיקים פליליים, לא הסכמתי לעצמי לחלום, לא העזתי. העיפו אותי מהצבא, היה לי פטור נפשי ונכנסתי למוסד גמילה. הייתי נער שגדל בשכונות באשדוד, יש לי תיקים פליליים והיה לי פטור מהצבא. הצבא החליט שאני לא מתאים למערכת, כי לא עמדתי בחוקים, לא עמדתי בדרכים, לא הייתי נער נורמטיבי. הסיכויים שלי היו קלושים מאוד להיכנס לצה"ל. הייתי די מיואש, חשבתי שהחיים שלי יישארו בשכונה ו... רציתי לעלות על דרך, רציתי לעשות את השינוי. לא ידעתי איך להתחיל אותו. אמרתי לעצמי, אם הצבא הגיע למצב שהוא לא צריך אותי, אז פה זה הנקודה ששברה אותי. ואז גיליתי שיש את המכינה בשם אשר רוח בו, שעוזרת לנערים להתגייס. החבר'ה המדהימים האלו הם מדגם מייצג של בוגרי המכינה שלנו, כמעט 200 בוגרים של מכינת אשר רוח בו. באמצעות תוכנית חינוכית מיוחדת, ערכית, מופלאה וייחודית, אנחנו מצליחים להפיח בחניכים את הרוח ולהגשים חלומות. ראיתי את החבר'ה שמסביבי שהם באים מאותו רקע, וכולנו באים לתת בראש. הכרתי אנשים שלא חשבתי שאני אכיר בחיים שלי, להכיר את הארץ דרך הרגליים. למדתי לא לוותר לעצמי, לקבל את עצמי, למדתי לקבל את האחר. זה בעצם הנקודה באמת שפתחה לי את ההצלחה בחיים. כי אני יודע מה אני שווה, אני יודע מה אני יכול לתת למען המדינה. מאז 2012 אין חניך שמסיים את המכינה עם תיק פלילי פתוח. למעלה מ-90% מתגייסים. למעלה מרבע מהחניכים שלנו שהיו פסולי גיוס עוברים קורסי פיקוד בצה"ל. היום אנחנו כבר לקראת סיום בניית כפר המכינה, כפר אשר רוח בו, שיאפשר לנו לקלוט יותר חניכים ממה שהיה לנו בעבר. וכאן אתם נכנסים. יש לכם הזדמנות לעשות מעשה. אנחנו רוצים להכפיל את כמות החניכים, לשנות עוד מסלולי חיים, לעזור לעוד ועוד נערים לקבל הזדמנות, לתת להם תקווה. זה היה באמת חלום להגיע לקרבי. סוף סוף להגיד לעצמי, כאילו, בואנה דוד, אתה אשכרה בגולני, אתה לוחם, לוחם בגולני. כל דבר שיש לי איפשהו בחיים, משהו מאתגר, אני תמיד נזכר במכינה, ואני מנצח את זה. לא רק אני, עוד הרבה נערים מסוגלים לעשות את הדבר הזה. עוד חצי שנה מהיום, אני רוצה להיות מפקד בגולני. הוא לימד אותנו שאין דבר שאנחנו לא יכולים להשיג. לולא המכינה, הייתי אותו נער שנשאר בשכונות ולא מתבגר. שואף להתחיל לימודים שנה הבאה בהנדסה. אני עשיתי את הבלתי אפשרי. היום אני סיימתי טירונות בחוות השומר ומאושר יותר מאי פעם.